הערב כולם עבודים. כולם חשודים. Someone stole it. Rat will always lead you to its home. Where's the water? We got a problem. מי מייבש את הניצולים? You just don't have what it takes. עבודים, הערב, 9:45, בישראל 10. So, how are you enjoying your summer, dears? Nothing special, Grandma. Everything's been quiet. You know, a movie once in a while. There's so many things I like about you. I just don't want to begin. We take care of the garden. I like the way you act. Oh, surprise. We even managed to rearrange our apartment. I like the way you shake your hair. Sounds a bit boring. We just love routine. I like the way you move. New collection every day. Castro, designed for desire. כה מרהיבה, כה צבעונית, כה מיוחדת, כה מהפנטת. כה 2006, אופטיקנה, התשוקה למשקפיים. חדש, היפנוז, הבושם המאפנט של לנקום. ועכשיו, מבצע מאפנט מלנקום, בלעדי בסניפים הנבחרים של המשביר החדש לצרכן. כשאת שותה את המים הכי נקיים, רואים את זה. חדש. אקוונובה, המים הכי נקיים שיש. הסרנו תרכובות לא רצויות והוספנו מינרלים חיוניים לגוף שלך. אקוונובה, המים המושלמים בשבילך. ספרים, לקרוא בכל מקום, לקנות במקום אחד. סטימצקי מזמינה אתכם להנות משפע מבצעים לחג ולקבל מתנה על כל קנייה. כי ספרים זה סטימצקי. ביטחון שנותן ביטחון עצמי. אנחנו רואים שקט נפשי. דאגנו שהתוכנות שלנו יהיו מובטחות יותר, ואנחנו כל הזמן דואגים משהן יישארו כך. ייכנסו, תגלו עוד. מה הופך את סנו פוליביקס למנקר רצפות כל כך מוצלח? 5 פעולות בכל שטיפה. כל כך נקי שאפשר לאכול מהרצפה. סנו פוליביקס אנטי-בקטריאלי. 5 פעולות במוצר אחד. מה הבעיה? קחו סנו. קנו משקפי ראייה קויה ותקבלו זוג משקפי ראייה מתנה מכל מגוון החנות. אופטיקנה, התשוקה למשקפיים. קצבו הממוצע של הלב הוא 70 פעימות בדקה. מבט אחד על האקורד החדשה יכול להגביר את קצב הפעימות ל-200. הונדה אקורד החדשה עם 190 כוחות סוס. הלב שלך בנוי למכונית כזו? ועכשיו, קבל מחיר מחירון על המכונית הישנה שבמבצע בקניית הונדה אקורד חדשה. מחר, 3 כוכביה. שני סיריה. בערב, כשר לצפייה. ב-8:10, קווין קוסטנר רוקד עם זאבי. ומיד אחר כך, וויל סמית ומאט דיימון במשחק החיים. Just make sure you know it too. ליל הסדר, בישראל 10. עבודים, הערב, בישראל 10.